נכין היום ביחד מזוזה. צריך תבנית סיליקון, טרצו, גבס, נוזל. נתחיל בלערבב את המים ואת הגבס. עכשיו ניקח את הטרצו ומערבבים. אנחנו לוקחים את התבנית סיליקון, מוסיפים את הטרצו והגבס, ואנחנו מוסיפים את המגרעת שיהיה לנו מקום לקלף. שולפים את המגרעת ומחלצים מהתבנית. אנחנו לוקחים נייר שיוף, מתחילים לשייף. אתם מתחילים לראות פה איך אני מתחילה לחשוף את שבבי הטרצו. פה זה עדיין לא משויף, ופה זה משויף. תראו את ההבדל. הנה התוצאה הסופית. תראו איזה יופי. שזה גמור, נדביק את האות שין, שומר דלתות ישראל.